שלי, זה הזמן שלכם. הנה טופס הבחינה שלנו, אחד לכל זוג. זה נהיה ממוחזר, כתבתי על כל צדי הדף כדי לחשוף במקום. הבה נתחיל. מתחילים לבחון את השאלות. אני לא מבינה את השאלות. דניאל, זה לא הזמן להתמודדים. בבקשה, זוהר. כבר? כן, מה? דוד, זה היה בשם שלך. בסדר, מספיק טוב. זוהר, אני יכולה ללכת לשירותים? לא, דניאל. אבל זוהר, זה לא פייר, אז למה לדעת? דניאל, אוקיי. אבל כואב לי המאסטיק. אז יש לך מסטיק עכשיו. מחר את מגישה לי עבודה על תרבות המאיה בראי הנצרות הסינית.